שלום, אנחנו נסביר על ה-AKD, כמה דברים ששואלים אותנו ורוצים לדעת, איך להשתמש, שיהיה יותר קל, אני אראה עם הכפתורים, קודם נדליק אותו, איך שהוא נדלק, קודם כל, איך מחליפים סאונדים שהם לא בתוך הסט. בעצם, אם אנחנו לא לוחצים על ה-User Program, ברגע שלוחצים על ה-User Program יש פה חץ, אז הוא לא יהיה דולק, אז אני יכול להסתובב בסאונדים שבתוך הכלי, קטגוריות, ואז לגלגל בתוך הקטגוריות. אותו דבר עם המקצבים, אם אני לא לוחץ על ה-Style Bank, ואז אין לי פה User Style, החץ פה לא יהיה דולק, אז אני מסתובב גם בפנים, זה המקצבים שהם לא בתוך הסט. עכשיו, איך ניגשים לתוך הסט? קודם כל מדליקים את הפריז, שלא יתחלף לנו מקצבים ברגע שאנחנו מחליפים סאונדים, ואז user program, user style. עכשיו אנחנו בתוך הסט, כינורות, מגמה, גם במקצבים אותו דבר, מלפוף, בלדי, בעצם כל העשירייה פה נהיה מקצבים שהם בתוך הסט, כל העשירייה פה נהיה סאונדים שהם בתוך הסט. איך שומרים סאונד לתוך הסט? נסגור, נפתח את הכלי. סתם לדוגמה, אנחנו רוצים לשמור את הכינור הזה במקום הכינורות שהיה כאן. פשוט מאוד. מדליקים user program, לוחצים על user program save, ואז לוחצים על איזה מהכפתורים שאנחנו רוצים לשמור, במקרה הזה זה הראשון, Save User Program. זהו, זה כבר שמור. פה היה לנו קלרינט, פה היה לנו כינורות, עכשיו יש כינור. עכשיו יש פה קלרינט, בואו נחליף אותו גם, מה נשים במקומו? נשים במקומו את החליל הזה. אותו דבר, נפתח את ה-User Program, יהיה פה את החץ, לוחצים על User Program Save, ועל המקום שרוצים לשמור אותו, שזה השני. Save User Program על השני. עכשיו פה יש כינור, ופה את החליל. אותו דבר עם המקצבים, אנחנו רוצים לשמור מקצב, סתם לדוגמה את ה-Slow Ballad, אז אנחנו רוצים לשמור אותו במקום המלפוף שהיה, אנחנו פותחים את הסטייל בנק, פה פותחים את החץ, בעצם רואים שיש את החץ, אז בעצם הבנק כבר עובד. עכשיו אותו דבר, אנחנו לוחצים על סטייל סייב, ועל המקום הראשון לדוגמה. 001, סייב סטייל. כבר אין פה מלפוף, אלא יש פה סלור בלד. פה יש בלדי, רוצים לשמור במקום הבלדי משהו אחר, גם. נשמור טנגו במקום הבלדי, ניגשים לטנגו, פותחים את הסטייל בנק, סייב סטייל על השני, 002, סייב סטייל. יש עכשיו טנגו. רוצים לאפס את כל זה? רוצים לחזור למצב ההתחלתי? סוגרים את הכלי, לוחצים על no as, מדליקים, ועוד פעם, פריז. User Program, User Style, פה היה כינורות, הכינורות חזרו. עכשיו, איך מחליפים אפקטים לכינורות או לכל כלי אחר? יש לנו תפריט, נכנסים עם כפתור Shift, בו זמנית יש לנו פה כפתור עם Function, עכשיו אנחנו בתפריט בעצם, הולכים בתפריט עד ל-Reverb Level, Reverb Delay, יש לנו פה, זה כרגע בדילי, יש פן דילי, יש רום, הול, בעצם זה כל הסוגים של הריברבים, והכמות, עוד פעם על פנקשן ועל שיפט, זה הלבל, אין בכלל, יש. לגבי שאלה איך משנים בתוך המקצב את הווליומים של המיקסר. זה בעצם המקצב.
רוצים לגשת למיקסר, זה שיפט. בעצם כל הכפתורים הלמטה שכתוב להם גם בלבן, הם עובדים עם שיפט. אז המיקסר הוא למטה, אז חייבים ללחוץ על שיפט, ואז מיקסר. סתם לדוגמה, נרצה לסגור את הטופים, הוא על 30 כרגע. יש רק דרבוקות. פותחים את הטופים. ככה אנחנו בעצם יכולים להוריד את הבאס, את הליוויים, לכוון איך שרוצים, ואז לעשות שמירה כמו שהראיתי, והכל יהיה שמור, והכל בסדר. איך שמים רבעים? לוחצים על All Scale, ולוחצים בקלידים על איזה קליד שרוצים, מי ו-C. לבטל, עוד פעם All Scale, על הדו האחרון במקלדת. בעצם לכיוון ימינה, הדו C7 יבטל את זה. וטרנספוזיציה. לוחצים על הטרנספוזיציה ומורידים כמות. אם אני רוצה להפוך את לה לרה, אני אעשה מינוס 5. לבטל, שתי לחיצות. לסגור את האפקטים רק במקצב. אני מפעיל את המקצב, יש פה כפתור שקוראים לו DSP, לוחץ על Shift ועל ה-DSP, ובעצם אין כבר אפקטים במקצב. האפקטים הזה יסגור רק את האפקטים שבמקצב ולא בסאונדים. איך שמים פד? פשוט מאוד. לוחצים על ה-Shift, Alt Code. אותו דבר, כמו שאמרתי, כל הכפתורים למטה שכתוב להם גם בלבן, זה עובד עם שיפט. חשמל, USB מ-A ל-B למקלדת שליטה או להעביר סטים מהמחשב חומרים, פדל סוסטיין, אוזניות, יציאה אוטפוט להגברה שהיא סטריאו, זה אומר שאנחנו מחברים כבל כזה ל-AKD ושתיים כאלה למיקסר. זהו בעצם, זה כל מה שאפשר לעשות וצריך לעשות בכלי. אז תהנו, תודה.